סוכים דף עין ח', אנחנו מתחילים בשורה השנייה, נימה מתניתין דלוקר רבי יוסי. המשנה שלנו שאמרה שחמישה דברים באים בתומה ואינם נאכלים בתומה, נקריב אותם, נביא אותם, לכאורה דלוקר רבי יוסי. למה? דתניא רבי אליעזר אומר הציץ מרצה על אכילות, רבי יוסי אומר אין הציץ מרצה על אכילות. אם יש לך אוכל של קודש עם טמא, הציץ לא מרצה עליו. כוסר כדעתך, מדיקה, מה רבי יוסי אין הציץ מרצה על אכילות? מה נפקא מינה? כנראה כרבי ישוע סבירה לי. דאמר, והנה נטרטל, למדנו בדף הקודם, שרבי ישוע סבר לא זורקים את הדם, רק אם יש עוד משהו. או חלב אימורים למזבח, או בשר לאכול. אז אם אין כאן בשר לאכול, כיוון שאין הציץ מרצה על אכילות, לא זורקים את הדם. אז אם כן, הם האשת המתניתין שאמרה שהקורבנות יבואו בתומה, היא דלא כרבי יוסי. תוכה הגמרא ואומרת, לא, רבי יוסי כרבי אליעזר סבירה לי. דאמר, דם אף על פי שאין בשר. נכון שלא נאכל את הבשר הבא בתומה, אבל את הדם לזרוק. אז יוכי, למה אין חטא אין הציץ מרצה על אכילות? מה המשמעות? אומרת, אמרה, מה פירוש? עד שאתה דן על רבי יוסי, בוא נשאל על רבי אליעזר בעצמו. ולתמיך רבי אליעזר דאמר הציץ מרצה, כיוון דאמר דם אף על פי שאין בשר, אפשר לזרוק את הדם. הציץ מרצה על אכילות למה הלכת? ודאי שלכתחילה לא נבוא ונאכל קורבנות שבאו בתומה, אלא נפקא מינות אחרות. למשל, למי קבעי בפיגול? יש לנו כלל, שכל קורבן שהיה לו פסול נוסף, כבר הוא יוצא משם פיגול שלו. אז פה רבי אליעזר אומר, הציץ מרצה על אכילות, שאם הקורבן הזה היה פיגול, אז לא נחשיב את הדבר הזה כתמה ופסול מצד עוד דבר, אלא הוא יחשב פיגול. ומי שיוכל אותו יחייב קורס. ועוד נפקא מינה הוא להפוק מדי מעילה. ברגע שזורקים את הדם, אז הבשר של הקודש הקודש אם כבר אין בו מעילה. אז זה אומר רבי אליעזר, הציץ מרצה על אכילות, וממילא נחשיב אותו כטהור והוא יוצא מידי מעילה. אז אם כן, רבי אליעזר סבר, מרצה ציץ עילויי, ומשווה לי כטהור, וממילא קבע לי בפיגול ומפיק לי מידי מעילה. ורבי יוסי חולק וסבר, לא מרצה ציץ עילויי, ולא משווה לי כטהור, ולא קבע לי בפיגול, ולא מפיק לי מידי מעילה. אוקיי. מה תקיף לו רב מורי? הנה מיד רבי יוסי סבר כרבי אליעזר, שזורקים את הדם גם אם אין עוד משהו בשלם הזבחים, היא כדם. אז הוא זורק את הדם. אומר נעמי היא כקומץ שמותר להקטיר את הקומץ של המנחה. לחם הפנים נעמי היא כבזיחין של לבונה שמקטירים אותה. אלא שתי הלחם, מה היא כלמימה? הרי הם כולם נאכלים לכהנים. אז לגבי מה אתה מביא את שתי הלחם? וכי תאים אלה קרב עמהם? שאת שתי הלחם מביאים ביחד עם השני כבשים של שלמי ציבור? אז כבר ספרת בהמשך, היינו שלמי ציבור שכתובים בהמשך. אז אם כן, אבל הוא ארבעה דברים, ענן, בכותרת של המשנה אמרנו, חמישה דברים באים בתומה, ענן חמישה תנן. אלא חייב להיות כסבר רבי יוסי, תומה הותרה בציבור. ולמרות שאין הציץ מרצה על האוכלים, בציבור לא צריך שהוא ירצה. התומה מותרת. ולכן שתי הלחם באים בתומה. אומרת הגמרא ואות עניה, אחד זה ואחד זה, בין הכהן גדול שמפרישים אותו לפני יום הכיפורים, וגם הכהן הזה שהוא מיועד לשרוף את הפרה האדומה, מזין עליו כל שבעה, כל השבעה ימים שמפרישים אותם, כל יום ויום מזין עליו, מכל חטאות שהיו שם, מכל האפר של פרה אדומה שהיו שם במלאי, דברי רב מאי. רבי יוסי אומר, אין מזים עליו אלא שלישי ושביעי בלבד. ויסר כדעתך כסבר רבי יוסי תומה הותרה בציבור, בשל מה? למה לי בכלל לזה הכלל? הרי גם אם האיש הזה תמת, תומה הותרה בציבור? אלא מחברתם, מתניתין, דלא כרבי יוסי. כי הוא סובר תומה לא הותרה בציבור, אלא דחויה, ואין הציץ מרצה על האוכלים. אז אי אפשר להסביר את המשנה כמו רבי יוסי. אמר לו רב פופל אביי,
עכשיו, רב פופ מנסה להבין פשט בברייתא שהבאנו קודם, הגמרא כבר תביא את זה עוד מעט. ורב יוסי שטורי מזכה לבית ריו, איזה מין דבר זה שהוא מזכה את השטר גם לתובע, גם לנתבע. דתניא. אמר רב יוסי, רואה אני את דברי רבי אליעזר בזבחים, ודברי רבי יהושע בזבחים, ודברי רבי אליעזר במנחות, ודברי רבי יהושע במנחות. והוא מפרט. דברי רבי אליעזר בזבחים שהיה אומר דם אף על פי שאין בשר. והוא גם רואה דברי רבי יהושע בזבחים שהיה אומר אם אין דם אין בשר, אם אין בשר אין דם. דברי רבי אליעזר במנחות שהיה אומר קומץ אף על פי שאין שם שיריים. ודברי רבי יהושע במנחות שהיה אומר אם אין שם שיריים אין קומץ, אם אין קומץ אין שיריים. מה הפשט בדברי רבי יוסי? אז אביי מסביר לו. אומר לי מסתברקו אומר. הוא לא בא להכריע, אלא מה הוא אומר? כי קאי בזבחים אמר, מסתבר כי איך זה פליגי בזבחים פליגי נאה במנחות. וכשהוא קאי במסכת מנחות, אז הוא אמר, מסתבר כי איך זה פליגי במנחות פליגי נאה בזבחים. אז רב פופ במקשה אמר לו, אתינא כי קאי בזבחים אמר, מסתבר כי איך זה פליגי בזבחים פליגי נאה במנחות, למה? דעיקר הוויכוח שלהם זה בפסוקים של ועשית עולותיך הבשר והדם, ודם זבחיך יישפך. עיקר קרוי כי כתיבה בזבחים כתיבה. אז הוא בא להוסיף שמסתבר שהם גם חולקים במנחות. אלא כי קאי במנחות ואמר מסתבר כי איך זה פליגי במנחות פליגי אינם בזבחים, זה לא מסתבר. והוא עיקר קרוי בזבחים עוד כתיבה. אלא לא קשיא, כך צריך לתרץ. רואה אני את דברי רבי אליעזר בנתמע. שמה הוא מסכים רב אליעזר שנזרוק את הדם. ונקטיר את הקומץ. ודברי רבי יהושע בעבוד ושרוף, כשזה לא נמצא בכלל. מה ההבדל? בנתמע מה איתה, אם הם שום דמרצה ציץ? לא יכול להיות. או שמעת לי לרבי יוסי דאמר, אין הציץ מרצה על החילות, כך הבאנו למעלה. אלא לא קשיא. רואה אני דברי רבי אליעזר בציבור, שנזרוק דם אף על פי שאין בשר. רואה אני דברי רבי יהושע ביחיד, שלא נזרוק דם אם אין בשר. בציבור מה איתה, מה? שבדתומה הותרה בציבור, לכן הציבור שונה? אחד, דשמת לי לרבי יוסי דאמר, תומה תחויה היא בציבור, וגם צריכים ציץ שירצה. ועוד, היא בציבור, אז רבי אליעזר משאיר ולא רבי יהושע, הרי סיכמנו בדף הקודם, הוא אמרת בציבור אפילו רבי יהושע מודה, אלא, שני המקרים מדובר ביחיד. רואה אני דברי רבי אליעזר בדיעבד, אם הוא כבר זרק, למרות שאין בשר, הוא הוצא. דברי רבי יהושע לכתחילה, זאת אומרת, דיעבד? אפילו רבי יהושע נמי מודהו, דקטן הבאנו ברייתא בסוף הדף הקודם, מודה רבי יהושע שאם זרק הוא הוצא, עונה הגמרא, זה רק בתומה. בתומה. אבל בעבוד ושרוף, כי קטן למודה רבי יהושע שאם זרק קורצה בדיעבד בנתמע, אבל בעבוד ושרוף לא, כי כאמר רבי אליעזר רואה אני דברי רבי אליעזר בדיעבד, זה אפילו במקרה של עבוד ושרוף. טוב, אומרת המשנה שלנו, נתמע בשר וחלב קיים בקורבן פסח, אינו זורק את הדם. אפילו לפי רבי אליעזר, למה? כי עיקר הפסח עומד לאכילת אדם. נטמע החלב והבשר קיים, וזורק את אדם. במוקדשין אינו כן, בשאר הקודשים, לא בפסח, זה לא ככה. אלא אף על פי שנטמע הבשר והחלב קיים, זורק את אדם, אומר רש"י, אפילו לפי רבי יהושע. כיוון שיש כאן חלב. החלב הוא נחשב אכילת מזבח, והוא מספיק בשביל זריקת אדם. או מה רב גיד לו, מה רב, אם זרק, במקרה שאמרנו שנטמע בשר, והחלב קיים, אמרנו שבפסח לא זורק את אדם. אבל אם הוא כן זרק, הוא רוצה ויהיה פטור מלעשות פסח שני. אז עוד פעם, רב מחדש, שאם הבשר טמא והוא זרק את אדם, בדיעבד הוא רוצה. שאתה מרב, הוא בעינן אכילה, עונה הגמרא אכילה לא מעכב, רק לכתחילה לא זורקים את הדם, אבל אם הוא זרק לא מעכב. איך לא מעכב? הכתיב איש לפי אכלו צריכים אכילה, עונה הגמרא למצווה, מה הוא לעכב? לא, ואותניה כתוב בברייתא במכסת,
מלמד שאין הפסח נשחט אלא למנויו. יכול שחתו שלא למנויו יהיה כעובר על המצווה, אבל יהיה כשר. תמוד לומר, כפילות, איש לפי אוכלו תחוס, וכתוב שנה עליו לעכב. אנחנו למדנו שיתקע שוכלים למנויים. זאת אומרת שאם אתה שוחט פסח שלא לאוכליו, או שאין לו אוכלים, פסול. אלא, אתה צודק, זה לא כמו הברייתא הזאת, רב דאמר כרב נוס. דאמר אכילת פסחים לא מעכבה. והוא חולק על הברייתא הקודמת. היי רב נותן, הילי מהר רבי נתן, נתניה רבי נתן, אומר ביניים שכל ישראל יוצאים מפסח אחד, תלמוד לומר ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל בין הארבעים, וכי כל הקהל שוחטים, מה לא אין שוחט אלא אחד. ולמד שכל ישראל יוצאים מפסח אחד, ופה הרי אין כזית לכל אחד. רואים שאכילה לא מעכבת. עונה הגמרא, דין משייני אתם, דאי ממשיכי ענה, אם אלה ימשיכו את ידיהם, חזי לענה. ואם ממשיכי ענה, חזי לענה, אז ברעיון, את מי תוציא? כל יהודי מישראל שייך פה. אבל אם זה בכלל תמה, מי אמר שזה לא מעכב? אלא הרב נתן, דתניה, נמנו עליו חבורה אחת, וחזרו ונמנו עליו חבורה אחרת. ראשונים שיש להם כזית אוכלים ופטורים מלעשות פסח שני. אחרונים שאין להם כזית אין אוכלים וחייבים לעשות פסח שני. רב נוסן אומר, אלו ואלו פטורים מלעשות פסח שני שכבר נזרק אדם. אז גם פה הגמרא אומרת, אולי הקט דיל משייני, אתם דיימים שכה, הנאחז אלו. עונה הגמרא, אם זה היה סברת רב נתן, אם כן ליטנה, הועיל ורועים להימשך. למה הוא אמר שכבר נזרק אדם? שמאמינה שרב נתן סולו בדמת על ימילת, אבל אכילה לא מעכבה. ולכן רב העמיד את המשנה שלנו כמו רב נתן, והוא אומר שאם הוא זרק, הוא הוצא. אומרת הגמרא, מה ידוך כדי רב דמוקים למתניתין לכתחילה? ורבי נתן? ולכן בדיעבד זה כן קשר. נוקמה כרבנן, ונגיד שאפילו דיעבד נאמה לו. עונה גמרא, רב, יש לו דיוק מהמשנה, מתניתין קשה איתה. אמה איתנן, אין זורק את הדם, לתנה פסול. אלא שמה מינה, שהמשנה שלנו באה לומר, אין זורק לך תחילה, אבל דיעבד שפיר דם. אומרת הגמרא, או לפי רבי נתן, שהדם הוא העיקר, איש לפי אכלו, למה לי? עונה הגמרא, דבעינן גברה דחזי לאכילה. לא צריך שהבשר יהיה ראוי לאכילה, אלא הבן אדם. מן תנה לו דתנו רבונן, שחטו לאוכליו, וזרק דמו שלו לאוכליו. הפסח עצמו כשר, מה הוא כשר? הגמרא עכשיו מבינה לזרוק את הדם ולהקטיר את החלב, לא לאכילה. ואדם יוצא בו אלי חובתו, כמן לכאורה נאמר רב נתני, ולא רבונן, כי לפי רבונן גם האכילה מעכבת. אפילו תמר רבונו, למה פה אכילה לא מעכבת? אין מחשבת אוכלים בזריקה. עיקר הדין שצריכים ראוי לאוכליו, נאמר בזמן השחיטה. אבל מחשבת, כשהוא חושב בזריקה שלא לאוכליו, זה לא פוסל. למה? כי כל הפסוק כתוב, איש לפי אוכלו תחוסו. על השחיטה, על תחוסו, לא על הזריקה. מן תנה לו דתנו רבונן, הרי שהחולה בשעת שחיטה ועברי וחלים בשעת זריקה, או להפך, חלים בשעת שחיטה וחולה בשעת זריקה, אין שוחטים וזורקים עליו עד שיהיה חלים משעת שחיטה עד שעת זריקה. לכאורה כמענה מרבונן ולא רב נוסן, כי לפי רב נוסן לכאורה העיקר מה שחשוב זה זריקת אדם. אפילו תמר רב נתן, הוא מודה שגברא דחזי לאכילה בעינן, כמו שאמרנו מקודם, כל מה שהוא חלק זה רק על הבשר. מן תנה לו דתנו רבונן, שחטו בטהרה ורק כך נטמאו הבעלים. יזרק אדם בטהרה ואל יאכל בשר בטומאה. הכהנים המשיכו יזרקו את הדם. כמן אמר רבי אלעזר במחלוקת שנויה ורב נוסן, שהוא אמר שבדיעבד אם הוא זרק את הדם הוא הוצא. ורבי יוחנן אמר אפילו תמר רבונן. זאת אומרת, יותר מזה, לפי הפירוש הזה שרבי אלעוזור, שאומר שזה רב נוסן, לא צריך גברא שראוי לאכילה. והברייתא הקודמת תהיה רק כרבונן. ורבי יוחנן אמר, אפילו תמר רבונני. אוכל במעסקינם בציבור, ואפילו בטומאה, נמי עבדה. אז אם ככה, אם בציבור, המעין הבשר נאכל?
עונה הגמרא, הגזרה, שמא פעם אחרת יתאמו הבעלים לאחר זריקה. ואז במקרה כזה, שהפסח נעשה בטהרה, ואחר כך הם נטמאו, אסור לאכול את זה. לא אומרים טומאה הותרה בציבור. אז ואז הם יגידו, אשתקעת, שנה שעברה לא נטמאנו, בזמן השחיטה, ואכלנו. אשתונה מנהיכול, ולא ידד אשתקעת, כי הסדריק דם, בעלים טמאים אהבו, אשתו בעלים טהורים אהבו. לכן אי אפשר לחלק. ולכן צריכים לגזור, ומתי מותר לאכול את הפסח? כשהוא לכתחיל לבא בטומאה, כשכבר מהתחלה בשחיטה כל הציבור היו טמאים. היא באה איתם, רב שאמרנו למעלה בתחילת הסוגיה, עומר רב גידלו מרב, אם זה רק קורצה, זה לא רק שהוא סובר כמו רב נתן, אלא הוא גם סובר כמו רבי יהושע. כאילו הברייתא באה להגיד שגם רבי יהושע כך סובר. איזה רבי יהושע? נתניה רבי יהושע אומר, כל הזבחים שבתורה, בין שנטמא בשר וחלב קיים, בין שנטמא חלב ובשר קיים, כיוון שמשהו נשאר זורק את הדם, נזיר ועושה פסח, או נמחוק את הנזיר, הגויין מוחק את הנזיר, פסח, נטמא חלב ובשר קיים, זורק את הדם, נטמא בשר וחלב קיים, אין זורק את הדם. למה? כי עיקר הפסח בא בשביל לאכול את הבשר. ואם זה רק בדיעבד הוא הורצה. בפורש רבי ישוע סובר כמו רב נתן. נטמאו הבעלים באמת, לא יזרוק. ואם זה רק לא הורצה, כי צריכים גברה שראוי לאכילה. אבל הבשר בדיעבד לא נורא. אז אם כן רבי ישוע כמו רב נוסן. עד כאן דף עין חי.